שלום דודי, את הוועדה שברשותך העבירה ממש השבוע, זאת אומרת, עבר אתמול בוועדת שרים לענייני חקיקה, את הבשורה בעצם לחברי הרשויות המקומיות בנוגע לתגמולים שהם יקבלו, משהו באזור של ה-500 שקל לחודש. עוד לא קבענו את התעריפים, אבל בסופו של דבר זה יהיה משהו מודולרי. גם ברמת הערים, לא כל עיר תקבל אותו דבר, ערים חזקות יקבלו פחות, ערים חלשות יקבלו השתתפות יותר גבוהה. וכנ"ל גודל העיר הוא גם פונקציה של השיפוי. זה כמו יהיה דומה בהיבט העקרוני לחברות ממשלתיות. יש הרי דירוג של חברות מ-1 עד 10 לפי הגודל, וגם חברי הדירקטוריון באותן חברות מקבלים שיפוי שונה. אז לכן גם פה, זה אנחנו נשב עם משרד הפנים, נשב עם האוצר, נבנה את המתווה. ובעצם אחת הסיבות העיקריות שאתם, שאתה בעצם העברת את זה, זה בשביל להילחם בשחיתות, נכון? לא, תראה, אם חבר מועצה יקבל 700-800 שקל, זה לא הסיפור. או 1,000 שקל לחודש. אני חושב שזה משהו עקרוני. אני בתפיסת עולם שלי, אין אנשים עובדים חינם. השופטים לא עובדים חינם. חברי הכנסת לא עובדים חינם. אף אחד לא עובד חינם. המשטרה לא עובדת חינם. אז לכן, גם חברי מועצה לא צריכים לעבוד חינם. זה סוג של הוקרה, שאתה מוקיר את הבן אדם, את הזמן שלו. אז כמובן שהם ישקיעו הרבה מאוד שעות. אנחנו מדברים על שיפוי, על שתי ישיבות בחודש, למרות שהם משתתפים בעשרות ישיבות. אבל זה חלק מהערכה של הציבור, את הנבחרים שלו, בוודאי. ואתה חושב שזה עשוי לעזור בעניין של השחיתות? כי בעצם בכל מצד הנחקרים שאנחנו ראינו בתקופה האחרונה, אפילו יותר נכון בשנים האחרונות, רוב החשודים והמורשעים בפרשיות שחיתות ברשויות המקומיות הם דווקא אלה שעובדים בשכר. זה לא קשור לעניין, למרות שברמה העקרונית בן אדם שמקבל שכר על פעולתו, אז הוא מתנהג שונה בכל מיני היבטים מאחד שעושה את זה בהתנדבות. נניח, בן אדם עכשיו מתנדב באיזה מוסד. לפעמים הוא בא, לפעמים הוא לא בא, והוא מרשה לעצמו לעשות דברים אחרים, או רצינות אחרת, מאשר בן אדם שמקבל שכר. כשמקבלים שכר, אז אתה בפני עצמך, ההתייחסות שלך אל העסק היא שונה. לכן, דרך אגב, תמיד כשאני הייתי עושה פעילות מסוימות, מקבל החלטות מסוימות בירושלים, אז אני תמיד הייתי מבקש שהציבור גם ישתתף, נניח מישהו, לא משנה, 5%, 3%, כשזה היה חינם, זה היה, האירוע היה נראה אחרת מאשר כשמישהו משתתף, ולא חשוב כרגע מה גובה ההשתתפות. לכן אני רואה את זה כדבר חשוב מאוד. לגבי הנושא של הנחקר יותר, צריך להבין, רוב ההחלטות האופרטיביות מתבצעות בשלטון המקומי, בערים. המדינה הזאת מתנהלת לא במשרדי ממשלה, באופן מעשי. השלטון המקומי. שם סוללים כבישים, מפנים אשפה, עושים חינוך, עושים רווחה. כל המשרדים עובדים דרך השלטון המקומי, להוציא ביטחון ובריאות. אז לכן, מטבע הדברים, היות וראשי הערים צריכים לקבל החלטות, לדעתי, ברמה שונה, משטרת ישראל, איזה סוג החלטה יכולה לקבל? אם היא פותחת תיק או עוצרת מישהו, שמה ההחלטות שהוא מקבל, יש בהם הרבה פעמים משמעות כספית, יש בהם הרבה פעמים משמעויות אזרחיות אחרות, לכן גם הרבה אנשים מתלוננים, ולכן חוקרים אותם יותר, מטבע העיסוק שלהם הוא כזה. אני מבין. עכשיו, בעצם מה שאתה אומר זה שאין אנשים שבאמת באים לתת לציבור, אין אנשים שבאמת באים לשרת את הציבור, הם בעצם אם אין להם כסף, אז הם עובדים פחות, זה מה שאתה אומר. זאת אומרת, אין באמת אנשים ש... חבר מועצה, הוא עובד, הוא בוודאי בא לשרת את הציבור. הוא לדעתי לא מקבל את התגמול הראוי לו. הרי אני בדקתי את זה מה קורה בעולם. בחלק גדול מאוד מהמקומות בעולם משלמים להם משכורת, כולל תנאים סוציאליים. אז פה אנחנו נותנים להם סוג של החזר הוצאות. היום חבר מועצה מגיע, מניע את האוטו שלו, עוזב את מקום העבודה. האם זה באמצע היום? ועדת תכנון ובנייה בירושלים מתכנסת ב-10 בבוקר. אם אין קוורום, אי אפשר לפתוח את הוועדה. האם מתקשרים למישהו, אומרים לו, תשמע, אתה בעבודה, נכון, תעשה טוב, תחתים כרטיס, תבוא, אנחנו צריכים אותך פה בעירייה, אז הוא מחתים את הכרטיס, לא מקווה, מורדים לו מהשכר, מניע את האוטו שלו, מגיע לעירייה, לפעמים אין לו חניה, גם שלם חניה, כדי בעצם לעשות את הפעולה הזאת הציבורית שהוא נבחר עליה. אני דרך אגב חושב שנבחר ציבור לא צריך לעבוד בחינם. אנשי ציבור, הם באים משליחות ציבורית, אבל עדיין משלמים להם על זה.
אני לא חושב שמישהו צריך לעבוד בחינם, בחינם יש כל מיני מוסדות, יש כל מיני עמותות להתנדב, אפשר. לא בקטע הציבורי. מבין, בתור מי שבא בעצם מהשלטון המקומי, אתה לא חושב אולי שהאובר או משפטיזציה היא זו שמזמינה את השחיתות בעצם? זאת אומרת... תראה, בסופו של דבר, אני חושב שבכלל, סוגיית ה... קודם כל מפריזים בסוגיית השחיתות בשלטון, בכלל במדינה, בשלטון המקומי. מאז ומעולם, זו שאלה של חינוך, זו עניין של ערכים אישיים. יש אנשים תמיד היו יותר מושחתים, פחות או יותר ישרים וכו'. זה מאז היוולדו של האדם. עכשיו, לכן, זה לא שהרעים נמצאים, או המושחתים נמצאים בשלטון המקומי, והצדיקים נמצאים בפרקליטות ובמשטרת ישראל. זה לא שם. אני מאמין שרוב האנשים מתחלקים באופן נורמלי, בכל המערכות, אותם אנשים. זה פחות או יותר אותו דבר. יש אנשים טובים מאוד, יש בינוניים ויש פחות טובים. וכנ"ל גם במוסר האישי, כל אחד בא מעולם הערכים שהוא מביא מהבית, לעבודה שלו. לכן בשלטון המקומי לא יושבים המושחתים, במקומות האחרים יושבים הצדיקים, זה לא עובד ככה. אמרתי, אופי העיסוק שבשלטון המקומי הוא מדריש, דורש ואותך לקבל החלטות שהם כמעט אין להם אח ורע וכמעט בשום מערכת אחרת. ולכן, מטבע הדברים, יש חלק מהאנשים שגם שם הם לא בסדר והם כושלים, ולכן משטרת ישראל נמצאת כדי לבאר את הנגעים האלה, בוודאי. לסיום, היית רוצה להגיד משהו לגולשי אתר ביזנס, אתר הכלכלי של הציבור החרדי? א', אני מאחל להם באמת שהם בריאות ואושר, ושיתפללו על כלל עם ישראל, אם ברובם הם אנשים דתיים, אז אתה יודע, תמיד בתפילה בבוקר, אני לפחות אומר, זה פרק תהילים בגלל עם ישראל. ומאחל לנו באמת רק בריאות ושלווה, ושיהיה לנו באמת אחוות אחים פה, פחות מריבות, פחות זה. ואני רוצה לומר באמת בבית אחד חשוב, מה שקורה במיעוט של המיעוט של הציבור החרדי הכי קיצוני בנושא של חיילי צה"ל, אני חושב שזה דבר חצוף, אני חושב שהם צריכים להוקיע את זה. זה עושה רק נזקים עצומים לציבור החרדי, שהוא לא כזה. ובסך הכל הציבור החרדי הוא עוטף עם ישראל. גם יהודי כשהוא יהודי, זה לא משנה, הוא יהודי, ובוודאי יהודי חייל שהוא הולך להגן על מדינת ישראל, הולך להגן על אותו אחד שמכפיש אותו ושורף את הבובות שלו, את הבובה בדמותו. זה נשמע הזוי. אין דברים כאלה, זה חוצפה, זה אפילו, אין לי מילים לתאר את זה. אז אני באמת חושב שהאנשים האלה, הם יוקיעו אותם בסופו של דבר, הם לא יעשו את זה. אני מאמין. אוקיי, תודה רבה לך. בבקשה.